יוצאים לדרך ברוממה, מכבי חיפה, בלבן ירוק נגד נס ציונה בכתום. התקפה ראשונה של האורחת. תודה רבה עידו, כאן ברומם כבר משחקים כדורסל, מכבי חיפה כמובן בלבן ירוק המסורתי, מול נס ציונה בכתום המסורתי לא פחות, נקודות עדיין אין כאן, גם לאחר ההחטאה הזאת של וורקמן, חיפה עלתה עם רודריגז, גסקינס, בלייזר, וורקמן ובקנר, מנגד נס ציונה הפצועה והחבולה מיד תתייחס לכך, והזרקה הקשה הזאת של ראון רמירז, יחד עם פיצ'ון, גוד, זנה ווייט, זו החמישייה של נדב זילברשטיין, אשר בינתיים בקנר מנסה להשתחרר, מוציא את זה לשלשה של פלייזר, שלא נכנסת, נס ציונה היום ללא דקואן קוק שנפצע באימון אתמול, ללא אלישי קדיר וללא נאור שרון. כל השלושה פצועים לא מתלבשים, מי שכן כנראה ירד דקות בחורה העונה בנס ציונה הוא אבן יייץ, זר שהובא במקור כגיבוי, שחקן אימונים, חובבי הליגה הלאומית שביניכם זוכרים אותו ממכבי רחובות, אבל בהיעדרו של קוק, הוא גם חלק מהרוטציה הקצרה להפליא של נדב זילברשטיין. הנה יייץ בתמונה מספר 21. אנחנו כמובן נראה אותו במהלך המשחק לצידו קוק על ציביל. אז כמעט דקה וחצי מאחורינו, נקודות עין. בינתיים יש שם שריקה לעבירה. מכבי חיפה כמובן מגיעה לאחר שני ניצחונות רצופים, רוצה להמשיך את מסע ההיחצות המדהים שלה. ניצחון כאן, והיא עוקפת את עירוני נהריה ומורידה אותה למקום האחרון בטבלה. הכדור הזה יוצא לכיוונו של טרבור גסקינס. מעביר את זה לוורקמן. 6 שניות להתקפה הזאת, וורקמן מכניס את זה לבקנר, 4 שניות לזרוק, 3 שניות. עכשיו יעיף רודריגז בסוף שעון, וגם זה לא נכנס. ושריקה לעבירה. אז מבחינה התקפית זה פחות הולך לשתי הקבוצות בפתיחה כאן. והנה נתון בעדיבות האנשים של נס ציונה. מאז עונת 2011-2012, אז נס ציונה עדיין הייתה בליגה הלאומית, היא לא הפסידה משחק בשישי בצהריים. נתון נגדי, אם עולם לא ניצחה ברוממה. אז היסטוריה כלשהי כן תעשה היום. כמובן שכל קבוצה רוצה לעשות את ההיסטוריה הקטנה שלה, ועל הדרך להשיג את המטרות שלה. חיפה ב מאבקי התחתית, נס ציונה במאבקי המיקום בפלייאוף. כמובן נס ציונה גם תהיה עם עין אחת ואוזן אחת אליכם שם. נשמח מאוד לראות ניצחון של חולון. מהתקפה הזאת של נס ציונה, ווייט מעיף ווייט מחתי. בקנר על הריבה. זוהי עבירת תוקף של רג'י בקנר. עוד עבירות אנחנו מתחילים לצבור כאן. עירוני נס ציונה מגיעה גם היא במומנטום חיובי לאחר תצוגה התקפית יוצאת מן הכלל על בניצחון על בני הרצליה 104-93 שניצחה את המשחק הזה. בכלל כל לפחות בפן ההתקפי נמצאת בפורמה נהדרת עירוני נס ציונה. עבירות ממשיכות להישרק כאן, אנחנו כבר עם 3 קבוצתיות לחיפה, אחת של נס ציונה, וזו הייתה השנייה גם של בקנר, שזה אולי מבוא למשהו שייצור בעיות לברק פלג בהמשך המשחק, מה שאומר שדניל קופרברג נכנס למערכה. גוט מחתי, עבירה של פיצ'ון על רודריגז. קצת ללחוץ שם, אבל לא יותר מדי. זה חוזר לרודריגז. בלייזר. גסקינס. לוורקמן, לקופרבר כמובן. עכשיו הכדור יוצא לרודריגז. בנה של נס ציונה עשה עבודה טובה, מצליחה לחטוף את הכדור הזה. זה יהיה גוט בצד השני. גוט אוהב את המצבים האלה, וגולן גוט עושה נקודות. ובשעה טובה יש לנו נקודות ברוממה. לאחר כמעט 3 דקות של כדורסל. גולן גוט מוביל את קלעי שתי הקבוצות כרגע. גסקינס מוציא את זה לוורקמן. לפגם רוצה לשבור את הבצורת שלה. גסקינס,
לרודריגז. שש שניות. אין נקודות, אין ריבאונד, כדור אצל פיצ'ו. נס ציונה תצא שוב לדרך עם בראון רמירז, אחד מהמצטיינים באותו ניצחון על בני הרצליה. 29 נקודות הוא קלה במשחק הזה. מכניס את זה לזנה. זנה מתגבר שם על קופרברג. מחתיא. ועוד עבירה. של בלייזר, כדור יישאר של נס ציונה, ווייט מכניס אותו, בלבול שם של זנה, והנה ווקמן, גם לחיפה יש נקודות. ומשהו קרה שם בין זנה לווקמן. שופטים מרגים את העניינים, דודי רומנו ו... פיני רימון, יחד עם גיא שמואלי, זוהי שלישיית השופטים שלנו היום. קצר עם שני המאמנים ואנחנו חוזרים לשחק כדורסל. ראון רמירז מוביל כדור לנס ציונה. זהו פיצ'ו. נסף כדור לא טובה, עוד איבוד כדור, שוב זה ווקמן שיוצא שם לדרך, כדור בוגע ברגל של ראון רמירז. צוברים כאן עיבודים, יותר מנקודות בשלב הזה. רוקמן, נגיעה האחרונה שלו. מרק פלג שינה את מכבי חיפה מן הקצה אל הקצה, הוא מדבר על הביטחון, על הפן המנטלי שעשה את ההבדל. הזעזוע כמובן הגיע לאחר התפטרותו של עופר אחימי. אפקט החלפת המאמן שאנחנו מכירים כל כך טוב מכל הענפים למעשה. הצעד שלו גם בחיפה, רוצים לא להשלים את המהלך הזה היום, אבל להשיג בדרך משמעותית ולראשונה מאז החודש שעבר לעלות מעל לקו האדום ועל הדרך לסבך את עירוני נהריה. גם רצף המשחקים שיש לחיפה, משחקים מול הרצליה, מול גלבוע גליל, נוח בהרבה מזה של נהריה שעוד מחכות לאשדוד, הפועל ירושלים והפועל תל אביב. כדור זה לא נכנס בינתיים. נס ציונה שוב עם התקפת המעבר שלה עם ראון רמירז, מוציא את זה לשלשה של גולן גורט קצר, ואז קיצה לריבה. טל דן עומד להיכנס בנס ציונה, וגם הוא יכול לעשות את ההיסטוריה הקטנה שלו היום. מיד נתייחס לכך שגסקין זה בינתיים החטאה נוספת. אחוזים מזעזעים של חיפה מהשדה בפתיחה כאן. עבירה על ראון רמירז. השנייה של ווקמן. ייכנס טל דן ובעוד שלושה אסיסטים יעבור טל דן את מאיר טפירו ויהפוך למלך האסיסטים של נס ציונה בכל הזמנים בליגת העל. אשר בינתיים בחיפה יבזור ונכנס, וווקמן על שתי עבירותיו יוצא. גם בקנר גם ווקמן עם שתי עבירות בשלב מאוד מוקדם של המשחק הזה. ראון רמירז בינתיים קולה את הראשונה מן הקו. בפנים גם היא. אנחנו עם 6-2 לנס ציונה. 5 דקות מאחורינו, 5 דקות לפנינו ברבע הראשון. בלייזר ליבזורי, עוד שחקן שהתעורר מחדש מאז הגעתו של ברק פלג, מחטיא את הזריקה הראשונה שלו. ראון רמירז מוציא את זה לווייט, חשב על השלשה, חשב שוב, עכשיו מקבל את החסימה מזנה, מכניס את זה לזנה, יופי של מהלך של נס ציונה שמסתיים לסל, ועבירה של טליב זנה. 16 נקודות ו9 ריבאונדים, זו השורה הסטטיסטית שהוא העמיד מול בני הרצליה. ברק פלג מאוד לא אוהב את מה שהוא רואה בפתיחה כאן, אז הוא לוקח פסק זמן
של 4 דקות ו-36 שניות, זה מה שנותר לרבע הראשון. נס ציונה 8, מכבי חיפה 2. כמות לא רעה של קהל מגיעה היום לרוממה. לא מעט ילדים, שוחחתי עם כמה הורים בקהל, הם אמרו חיכינו למשחק הזה של שישי אחר הצהריים כדי להביא את הילדים. והנה, זה עובד. ואנחנו רוצים לחזור לחולון, כי שם מתחילים לשחק כדורסל. עידו והאוזמן, שידור שלכם. בלייזר, הוציא את זה לשלושה של גסקינס, לא נכנס. כדור שער של נס ציונה, טל דן. אין צעדים, יש שלושה של גולן גוט. איזו פתיחה של נס ציונה, 12-2. זורק, קולע. זהו גוט. צעדים. ברנדון באומן על הפרקט עבור מכבי חיפה. רודריגז לגסקינס, חזרה לרודריגז, לחיבינה הולך שמאלה, מאבד לו, מגיע ששחקן את ציונה. טיין אלעד הופמן ייכנס עבור הכתומים. ברנדון באומן הצטיין כאן במשחק נגד נס ציונה בסיבוב הראשון, קנה את אותה שלשה ששלחה את המשחק להערכה בדרך לניצחון של מכבי חיפה. בלייזר עם זריקה משוגעת. הופמן, לגוט, טלדן, לגוט כדור. העבירה בלתי ספורטיבית של קליף ווייט.
בנדיין בורמן ליבזורי, יבזורי לשלוש, יש לו וואט, זה שם נתיב פנוי לחלוטין על ברנדיין. עם ריבה וכדור אצל וואט. וואט איכשהו מצליח לשאת הכדור ביד שלו, קליף וואט. אפרופו שינויים בעונה, כמה שהוא שינה את העונה של נציון המריגה שהגיע. גסקינס ליאבזורי, לא טובה, כדור בחוץ. וואט עם אותו מהלך שוב ושוב, הפעם זה לא נכנס לו. תראו את איבוד הכדור הזה, ותראו את הופמן, קל. בורמן, עוד איבוד כדור. והפעם זה יגוט. מה עובר על מכבי חיפה? איבודי כדור. מכבי חיפה ברבע ראשון שעדיין לא הסתיים. רן ויין ליבזורי, בורמן מחכה מחכה, מר השעון, דורי של נס ציונה, רצה שם עבירה, לא קיבל. הופמן, חמש שניות להתקפה, הכדור אצל טל דן, מחפש את הנתיב, מוצא את גוט. גוט לא מדייק עם השלשה, נזכיר, נס ציונה יש עבירה לתת. אנחנו עם כדור אחרון של חיפה. רודריגז, איפה העבירה? איפה העבירה? לא נעשית. ברנבין מחטיא למזלה של נס ציונה. חמש עשיריות זה מה שנותר. כדור יש של חיפה. פיצ'ון ייכנס במקומו של זנה. חיפה הובר במקום רודריגז. ברנבין מכניס זה מתחת לסל, נגמר הזמן, נגמר הרבע. 29 לנס ציונה.
חיפה חוזרת עם ברנדווין, הובר, בקנר, גראם ו... בורמן. נגד מסיונה עם ראון רמירז, הופמן, בוט, פיצ'ון, טלדן. בקנר, הובר. ויפה הובר את ראון רמירז, יופי של מהלך של רוי הובר. התוקף של פיצ'ון. רוי הובר. הובר עובר, זורק שוב, מחטיא. מצוין לפיצ'ון, לדופמן עם אסיס נהדר, פיצ'ון עם הנקודות, נקודות ראשונות היום של פיצ'ון, אבל לא רק הוא, בכלל הגבוהים של נס ציונה חוגגים היום בינתיים. ברנדווין ל-3, לפנים. אולי מה האחוזים של חיפה מחוץ למשת יתחילו להתאזן, המשחק הזה יתחיל להתאזן, בינתיים נתוני איבודי הכדור, מתאזנים להם. אותו הובר, עבירה של הובר. לא, 8 שניות, 8 שניות, 8 שניות. לגולן גוט, עכשיו נכניס את זה לטלדן, טלדן לפיצ'ון, עבירה. פיצ'ון, מחתיר. גבוה, גם ישראלי, פיצ'ון יראה היום הרבה יותר דקות עקב פציעתו של אלישי קדיר. בקנר מאבד. טלדן, פיצ'ון נוגע בזה, זה מגיע לאופמן. גוט מתחנן לכדור. אופמן רואה אותו, בוחר בנתיב אחר. בוחר בטלדן. שוב אופמן. 8 שניות להתקפה, אופמן ל-3. החוץ. גוט עם הריבאו. יופי, גולן גוט. חק טוב מאוד שלו בינתיים. 9 נקודות, עוד 2 ריבאונדים. בקנר. בורמן. הצליח לעבור ולעשות את הנקודות. בצד השני זה ווייט, הולך על 3, קצר, ריבאונד, כדור חיפה. דוב לייזר, דובר לסקינס,
קובר לגסקינס. גסקינס עם שלשה, מחתיא. בקר נוגע, לא יותר מזה. זנה במקומו של פיצ'ון. ווייט דלדן מוציא את זה, שלשה של אופמן קצרה, כדור אצל אופמן, מנסה לחטוף את הכדור אבל גם מצליח לשמור עליו, עוצר, זורק, עולה זקרם, רק שיש לנסיון, אז זה לא היה לנו מאז הרבע הראשון. נור נמירז להופמן, דלדן לברון רמירז, ווייט מעבר גסקינס. גרם לשלוש. קלאס. גם הוא מתחיל להיכנס למשחק, זק גרם. חמש לנסיון. רמירז לטלדן. הופמן, הופמן לשלוש. עבירה בזריקה. השלישית של אוז בלייזר. נזכיר לוורקמן יש שתיים, הוא ייכנס בקומו של בלייזר. גסקינס לבלייזר, בלייזר נשאר מטיים על הפרקט. החליט ברק פלג לחכות עם החילוף. בלייזר מאבד. הופמן. מאבד גם הוא. מה יהיה עם איבודי הכדור של שתי הקבוצות? זאגרם! נמשיך בטיים הריצה שלו. יש נקודות לגרם. הרבה הפרש של נס ציון. עושה שם עבירה ועכשיו יקבל הזהרה בגור אמנו. אז עכשיו אולי זה עובד הפרקט ברור כאן נכנס מקום. ווייט באופן אישי. כדור אצל גסקינס. בקנר.
פסק זמן לציונה. בקנר על הקו. אולי שתיהם? מה תגידו? לא תשנות היום לרג'י בקנר? רק שתיים הפרש לנס ציונה. טל דן מחתי המשחק יכולה להשוות לראשונה מפתיחת המשחק, וזה מה שנסה לעשות. יותר נכון להעלות את הקבוצה ליתרון, אבל זה לא הולך עם עוד החדה של חיפה לשלוש. זו בראון רמירז שמחתיא גם הוא. הובר, הובר לווקמן, מסתבך שם וחוזר לווקמן. הוקמן מסתובב וווקמן מחתיא, ובאקנר לא מצליח לתקן אבל מצליח לחתוך חזרה את הכדור. יאללה בלגן ברוממה, כדור אצל גסקינס. 10 שניות ההתקפה. גסקינס נכנס שם בווייט, מוציא את זה לווקמן. הובר עם השלשה, והובר מדייק! ומכבי חיפה ביתרון! וואט מהצד השני, מחתי. אסיונה מאבדת את זה. בקנר. גסקינס לשלוש, לא קרוב אפילו. וואט, דן, דן זורק, מה זה? כדור חיפה. רם, שומר על הכדור, בקנר עם עוד איבוד, חזרה לסורה, מכבי חיפה בהתקפה הזאת. הובר הולך כל הדרך, נחסם על ידי בראון רמירז. עבר
הדקתית השנייה. יופי של כדור לטלדן, אבל הוא מחטיא את זה. וטכנית את טלדן. זורק, רואה את קוליה, אנחנו בשוויון. זורי. בורמן. בורמן לשלוש. בפנים, ברנדון בורמן. מרוכז שם ומצליח לעשות מזה נקודות. בהחלט, בהחלט מהפך, תודה רבה עידו. אנחנו עם התקפה של מכבי חיפה, ברנדון בורמן שמחטיא את זה, אבל חיפה ביתרון נקודה. הייתם איתנו בפתיחת המשחק הקטסטרופלית של מכבי חיפה, נס ציון יוצאת לרבע השני, קטסטרופלית לא פחות, למרות העבירה הזאת על גרי בראון רמירז, והנתון שבולט אצל שתי הקבוצות, עיבודי הכדור, חיפה עם 12, נס ציון עם 11, גם האחוזים מהשדה לא בשמיים, ככה המשחק מתאזן לו, לאחר שנס ציונה הצליחה לנצל את הטעויות של חיפה בפתיחה, חיפה עושה לה בדיוק אותו דבר ברבע השני, כאשר מי שמוביל אותה הוא זגרן עם 9 נקודות, נגד גולן בוט עם 9 עבור נס ציונה, וקליף וואט עם 8. על בראון רמירז דיברנו לפני המשחק הזה, הוא בפתיחתו על ההופעה הנהדרת שלו מול בני הרצליה, היום מתקשה לבוא לידי ביטוי, למעשה כל הנקודות שלו הגיעו מקו העונשין, נעשה עוד אחת כדי להעלות את נס ציונה ליתרון. זה מה שהוא עושה, אנחנו ביתרון נקודה לנס ציונה 33-32, ואנחנו עם פסק זמן של ברק פלג, עם 45 שניות ותשע עשיריות, זה מה שנותר כאן. בינתיים חזרה אליכם, עידו.
לברנדווין. שתי הקבוצות אין עבירות לתת. מסקיץ מצליח לשמור על הכדור. ברנדווין לבורמן. בורמן הולך כל הדרך, מצליח להביא שם בקלות את פיצ'ון. אנחנו עם פסק זמן נסיונה. קייטרון חוזר לחיפה. באונג מירז תל של 5 שניות בין השעונים. מוריד שעון, 8 שניות לזרוק. ברם רמירז, 4, 3, 2, 1. עכשיו מגיעה הזריקה ל-2, היא לא נכנסת. טל דן על הריבאונד, מה הוא עושה? לא ברור. לא ברור גם לנדב זילברשטיין, מי שיוצא עם הכדור הוא ברנדווין, אבל נגמר הזמן. מסתיימת למחצית ראשונה ברוממה. מכבי חיפה 34, נס ציונה 33.
כן, כן. אחד, שתיים, אחד, שתיים. אחד, שתיים, אחד, שתיים. אסי, תדליק את המוניטור הקטן, בבקשה. ברוכים השבים לרוממה, רבע שלישי עומד לצאת לדרך, מכבי חיפה 34, נס ציונה 33, ולרבע השלישי הזה נס ציונה חוזרת עם ווייט, בראון רמירז, גוט, טלדן וזנה, מנגד בחיפה, אלו הם רודריגז, גסקינס, רוקמן, בלייזר ובקנר, נזכיר בלייזר עם שלוש עבירות, בקנר רוקמן עם שתיים, טלדן פותח את הרבע השלישי עם שתי נקודות, קצת התקשה במחצית הראשונה טלדן, קיבל גם עבירה טכנית לאחר שהעצבים והטונים עלו. אבל הנה לפחות זה הולך לו. הכדור יוצא לבלייזר, לשתיים, בלייזר קולע. ראינו עוד במחצית הראשונה את פלג תופס את בלייזר לאחר העבירה השלישית שלו, ביקש ממנו אחריות, ביקש ממנו חשיבה. בצד ההגנתי, בצד ההתקפי. בלייזר כמו כל הקבוצה שלו, זה המשחק של שני רבעים עבורו. דבר ראשון מפוזר מאוד, הרבה מאוד איבודי כדור, ברבע השני חיפה התעשתה הרבה יותר טוב. הכדור הזה יהיה שלה, כשאתם יכולים לראות גם האחוזים שלה מהשלוש התאזנו בניגוד ליריבה שלה. זהו רודריגז, בראון רמירז מולו, עכשיו גסקינס, בקנר. מצליח לעשות את הנקודות האלה על זנה, גם בקנר קיבל הרבה דקות ספסל במחצית הראשונה בעקבות כניסה מהירה למצב של שתי עבירות לחובתו, אבל הנה הוא עולה ברבע השלישי, מנת חיפה ליתרון 3. ווייט, דסקינס מולו, מכניס את זה לזנה, נקודה טובה שם של בלייזר עליו, זה ווקמן מן הצד השני, עבירה של גוט על ווקמן, זוהי שנייה של גוט. חצית ראשונה טובה לגולן גוט, 9 נקודות, 4 ריבאונדים. וגם הוא בהדרם של נאור שרון, אולי גם קוק, שחקן חשוב עבור נדב זילברשטיין. אספר לכם שבנס ציונה, לא נאמר חששו לקראת המשחק הזה, אבל בהתחשב גם במצב הפציעות שלהם, גם במומנטום של חיפה, הבינו שקל לא יהיה כאן, אבל בינתיים זה איבוד כדור שקצת יותר מאפיין את מה שראינו עם חיפה בפתיחת המשחק. בראון רמירז רוצה לנצל, מעביר את זה לטלדן שעושה את הנקודות. רצה גם את העבירה טלדן, לא קיבל. אבל ההפרש שוב יורד לנקודה אחת בלבד. זהו בקנר. עם זנה. חופר, בקנר חופר, חופר, ויוצא עם נקודות כמה שהוא חשוב למשחק של מכבי חיפה, רג'י בקנר. גם אותו ברק פלג צריך יותר טוב במחצית השנייה מאשר בראשונה. 6 נקודות, 5 ריבאונדים, זה המאזן שלו בינתיים. בראון רמירז עם רודריגז מולו, דרבי פורטוריקני. בינתיים ווייט עם נקודות קלות שבקלות. גם הוא בשקט בשקט כבר עם 10 נקודות. עבירה של זנה על בקנר.
השנייה שלו. דיברנו על הנתון קודם לכן שנציונה מעולם לא ניצחה ברוממה. סך הכל בליגה הסדירה ובפלייאוף 15 מפגשים יש בין שתי הקבוצות. הבית של הנציונה הצליחה להשיג ארבעה ניצחונות. הכדור הזה יישאר של חיפה עם גסקינס. מחמין תנועת רבו, גסקינס מוציא את זה לבקנר, רוקמן, בלייזר, יש נקודות. גמוס בלייזר נכנס טוב לרבע השלישי. בכלל חלוקת הנקודות בחיפה מאוד מאוזנת. גם הנקודות שהיא מקבלת מהספסל 26 לעומת 9 של נס ציונה. שלמען ההגינות נאמר שלנס ציונה אין כל כך ספסל היום, בהיעדרם של שלושה שחקני רוטציה משמעותיים. זנה מחטיא, בלייזר על הריבאונד, מרגיש שהוא בזורנוז בלייזר ואת זה הוא מחטיא, למרות טענות שם לעבירה של טל דן. נס ציונה מהצד השני יכולה להשוות עם השלושה הזאת של בראון רמירז, וזה בדיוק מה שהיא עושה, ואנחנו בשוויון 42. בלייזר, רודריגז, גסקינס, בקנר מבקש, בקנר מקבל, בקנר מאבד, הגרון של וורקמן, מסירה לא טובה של בקנר, זה יוצא לגולן קוט לשלשה, מחטיא את זאת, גסקינס על הריבאונד, זה עדים. כדור אצל בראון רמירז לווייט. ווייט מטייל שם, גם טענות הצעדים מצד ההגנה של חיפה, הצעדים עין וכדור עין, ובאומה נחסם על ידי טל דן. בלייזר לשלוש, קצר. סל בעבירה, אנג'ל רודריגז. וורקמן, זה של בורמן, גסקינס, רודריגז, רודריגז עוצר, זורק אין אנד אאוט, בורמן על הריבאונד, מצליח לשמור על הכדור ולעשות נקודות. נקודות 5 לחיפה. של גרי בראון רמירז במחצית השנייה. רודריגז,
באומן מנסה לתקן, לא מצליח, כדור חוזר לגסקינס. באומן וזה לגסקינס, יופי של תנועה שלו, משאיר את זה נהדר לווקמן. יופי של מהלך של חיפה, יתרון 5. ותראו את השלשה הזאת של קליף וואט, מוביל את קלי נס ציונה וואט עם 13 נקודות. תאמינו לו, שלשה ראשונה שלו היום. טוב, אומר רודריגז ניסה לעשות שם, לשרוט אולי עבירה, כדור פוגע שם ברגל בסופו של דבר, יישאר חיפאי. בלייזר שתי שנות לזרוק, זורק והוא מחטיא, הוא לא מצליח לקחת את הריבאונד. בראון רמירז בכל הדרך משאיר את זה מצוין לסנה, ויש נקודות לנס ציונה ואנחנו בשוויון. רודריגז כמעט מאבד שם לווייט, מצליח לשמור על הכדור, עכשיו מוצא את הנתיב, עושה נקודות. ווייט דרך כל הדרך, קליף ווייט משחק נהדר, כבר עם 15 נקודות, מחזיק את הציונה די לבדו ברבע השלישי. רודריגז לבורמן, בורמן, בורמן הולך כל הדרך, הבנה של נס ציונה קצת הוריד הילוך, דן זילברשטיין לא אוהב את זה. אורנה מירז לזנה, העברה של וורקמן, שלישית של וורקמן. בלייזר גם עם 3, ועכשיו בלייזר הוא זה שיוצא לטובתו של זאק רם. קיצטן, ריבאונד בורמן. רודריגז, בורמן, גסקינס, צעדי. דבן יאיץ נכנס לדקות ראשונות בנס ציונה היום, מספר 21. אולי מוכר לחובבי הליגה הלאומית שביניכם, העונה הנהדרת שלו במכבי רחובות בעונה שעברה. העונה הזאת התחיל בקלביחו הספרדית, ירד איתה ליגה, מצא את עצמו בנס ציונה. וואט העבירה, ספר להגנה של מכבי חיפה, קליף וואט. ורז
הזאת של זאגרם. שנייה. לא טוב, מה שאנחנו רואים עכשיו מרג'י בקנר. זה שומע את הברך. זה הברך, כן, ברך שמאל. בורמן אמר מירז קולע שוויון יכולה לעלות ליתרון עכשיו עם קליף וואט מוציא את זה לשלשה של בראון רמירז דווקא את זה הוא לא קולע אבל יאיץ מוציא את העבירה מצליח לעבור, מצליח להוציא את זה לבורמן יחזורי בורמן סל בעבירה ברנדון בורמן
וואט. של שנייה בין השעונים, זהו קליף וואט. הולך לו בינתיים ברבע השלישי. כמה שזה הולך לו ברבע השלישי לקליף וואט. יחזור עם עוד ניסיון אחד, וכך מסתיים לו הרבע השלישי ביתרון 2 של נס ציונה. 60-58. רודריגז. רודריגז זורק, רודריגז מחטי, ריבאו נס ציונה, גוט לווייט. גוט הולך כל הדרך ועושה נקודות. היכולות האלה של גולן גוט, 11 נקודות. זהו רודריגז להובר, יאב זורי, בורמן, גריה מתעורר בזמן מבחינת מכבי חיפה. וואי, קבל חזרה מגוט, מאבד מנהריצה של חיפה, אבל מיד איבוד חזרה של רודריגז. גוט להופמן, הופמן לשלוש, החוץ, דן על הריבאונד, זה חוזר לוואי. וואט הולך על שלשה נוספת, הוא לא מצליח להחתיא גם אם הוא רוצה. קליף וואט, 21 נקודות. הצד השני גרם
גם איכשהו קולה את זה. משחק משונה קצת נהיה לנו. וואט, רוצה עוד אחת. זה כבר יותר מדי. וגם עבירה של יעיץ על בומה. זהו גם, יופי של הכנסת כדור לרודריגז. שוב בשוויון. זה יוצא לשלשה של גוט וגם גולן גוט. זה כבר 14 נקודות, שיא הקריירה שלו הוא 21. זה לא בשמיים. דן כמעט חוטף את הכדור הזה, גם מוציא זה לרודריגז. רודריגז לא לוקח את השלשה משום מה. מחתיא גם את השתיים. ריבון יייץ. זה וואט. וואט מצליח לשמור על הכדור, מעביר אותו לייץ. דן, גוט וגם גוט בלתי ניתן לעצירה. 16 נקודות גולן גוט, פסק זמן בלי חיפה. יחזורי בומן עבירה של וואט על רודריגז. יחזורי, יחזורי לשלוש, יחזורי מחתי. ובאומן מנצל שם חוסר ריכוז של וואט. באומן. קולע. איזה טעות של קליף וואט. רק שלוש הפרש. ברון רמירז. לחץ עליו, זה הולך לוואט. ברון רמירז לוואט, הנה השלשה קליף וואט, שלשה רביעית, 50% המרגיע הלאומי. דפה צריכה להתחיל לחשוש כי זה נראה כאילו זה הולך ללאיבוד. וואט, עבירה של יחזורי. אין, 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 אין,
רמירז, גוט, גוט מרגיש חם, והוא יודע למה. גולן גוט, 18 נקודות, עוד 6 ריבאונדים. הוא ישבור את שיא הקריירה היום. רודריגז. גסקינס, חפש תשע פנוי, אין כזה, אז הוא לוקח שלשה, ומחתי, וגם הריבאונד הזה של נס ציונה. הם מתחילים לברוח הקדומים. וואט, הופמן, וואט. הופמן, וואט גם כשהוא לא זורק, הוא איך שהוא זורק, אבל יצא מזה מזירה להופמן, בעבירה, בלתי ספורטיבית. של וואט, וואט. לאן הוא רץ? בלתי ספורטיבית שנייה של קליף וואט, ולכן הוא מורחק. מכבי חיפה מנצלת את המומנטום הזה. וחסימה נהדרת של יייץ. ברוך הבא, אבן יייץ. קדום נציונה. זהו בראון רמירז. הופמן. טל דן. שבע שניות ההתקפה. לא מסתדר טל דן. איכשהו יייץ יוצא עם הכדור ועושה מזה נקודות. אבן יייץ. בהחלט נס ציונה ביתרון 8-77-69 על מכבי חיפה, בעיקר בזכות קליף וואט, שמהצד השני זהו גסקינס שמצמק. וואט עם 24 נקודות, אבל כבר לא איתנו, מורחק לאחר שתי עבירות בלתי ספורטיביות. מהצד השני במכבי חיפה, חדשות לא טובות מכיוון רג'י בקנר, מסובבת ברך שמאל, מכאן זה לא נראה טוב. אנחנו כמובן נעדכן במהלך השידור לגבי מה בדיוק מצבו, אבל מאז הוא לא חזר וכנראה כבר לא יחזור. אז שתי הקבוצות ללא שני הכוכבים שלהם. בינתיים נס ציונה מחזיקה קצת יותר, אבל צמוד כאן וחם כאן ולוהט כאן. ואנחנו בפסק זמן שנדב זילברשטיין, שזה 5 הפרש, 3-24 לסיום, והכל כאן פתוח.
טל דן מכניס את הכדור הזה מצוין לגולן גוט, ודווקא זה לא נכנס לו. זהו רודריגז. רודריגז, מה זה? מקום למסור, זה מה שיוצא לו מהיד. מצד השני, גוט מכניס את זה לטל דן. יייץ, אבן יייץ, האקס פקטור של נס ציונה היום. פסק זמן, ברק פלג. 3:02 לסיום. תשע נקודות היום לאבן יייץ. 8 הפרש לנס ציונה. זה המאניטיים. גסקינס. בואומן. מכניס טוב לפלייזר. פלייזר נחסם שם על ידי גוט. כדור חיפה. ציונה לא רגוע, ממשיך להיות לא רגוע. כדור בכל מגרש של חיפה, זה יוצא לגרם. זורק, זה הגרם. מחטיא, בורמן. כדור חיפה. גרסקין מוציא. בורמן, בורמן לשלוש, אין לו, אין גם ריבאונד, כדור נס ציונה, זהו הופמן, כדור אצל בראון רמירז, טל דן עכשיו מתחיל לזוז, נדב זילבלשטיין רצה את התנועה הזאת עוד קודם, 6 שניות להתקפה, 5 שניות, הכדור נכנס לטל דן שעושה את הנקודות, איזה סל חשוב של טל דן, לא רק הפך למלך האסיסטים של נס ציונה בכל הזמנים היום, אלא גם עם סל שמקרב אותה מאוד לניצחון, בטח שמוסיפים את ההחטאה הזאת ואת הריבאונד הזה, זה אצל בראון רמירז. ונס ציונה נראית בדרכה, קודם כל להבטחת ההישארות בליגה, אבל גם לעשות צעד גדול בדרך למקום בפלי אוף. העבירה של גסקינס על בראון רמירז. בראון רמירז טוען שזו בלתי ספורטיבית, עקב תפיסה בחולצה, שופטים פחות מסכימים. כדור יש של נס ציונה. הופמן. את זה לייץ, האקס פקטור של נס ציונה היום, אבן יייץ, תראו את המסירה הזאת שלו לגולן גוט, כמעט. אבן יייץ היום, 9 נקודות, 7 ריבאונדים, בהופעת הבכורה שלו במדי נס ציונה, עקב פציעתו של דקואן קוק, ואם קוק אכן לא יהיה קשיר גם למשחק נגד חולון, אז חשוב לנס ציונה שיהיה לה שחקן כזה שם.
עוד איבוד כדור של חיפה, אין שם עבירה. נס ציונה מצליחה לשמור על הכדור, זהו גוט, גוט, כמעט עכשיו משווה צי הקריירה שלו. תלך אל הקו לפחות. פסק זמן של ברק פלג, ניסיון אחרון להציל את המשחק הזה. גולן גוט, 20 נקודות היום. טיימר רודריגז מהצד השני משפר את השורה הסטטיסטית שלו. כדור חיפה. האם עוד יכולה להציל את המשחק הזה מכבי חיפה? גסקינס, בואומן, רודריגז, רודריגז לוורקמן, מי ייקח את השלשה? מישהו צריך לקחת אותה מתישהו, אף אחד לא רוצה לקחת אחריות, זה יהיה גסקינס, וזה בחוץ. ריבאונד, וורקמן, כדור נס ציונה. ציונה קרובה, קרובה מאוד לניצחון כאן, 10 הפרש, דקה אחרונה, טל דן לאלעד הופמן, אלעד הופמן זורק, אלעד הופמן קולע, נס ציונה תנצח את המשחק הזה, וכל כך הרבה סיפורים יש כאן, גם גולן גוט שרחוק רק נקודה אחת משיא הקריירה שלו ועוד, יכול להשיג אותו אם הוא באמת רוצה, להשוות אותו לפחות, גם אבן יייץ, השחקן הזר שנכנס במקום דקואן קוק ועשה את ההבדל, אבל הניצחון הזה יהיה של נס ציונה. עידו, חזרה אליכם בחולון. טלדן, גולן גוט מתחנן לכדור שם מבראון רמירז. עבירה.
זהו זה, מכבי חיפה לא תשחק את הפוזיישן האחרון, והיא גם לא תנצח את המשחק הזה. נס ציונה מנצחת את מכבי חיפה 89-76, ברמה תיאורטית רשמית מבטיחה את מקומה בליגת העל, מעבר לכך מתקרבת מאוד למקום בפלי אוף, ומנגד מכבי חיפה שחלמה לחלצות מהקו האדום כבר היום, תאלץ לקסוס ציפורניים וללכת ראש בראש עם נעריה, אולי ראש בראש בראש גם עם הרצליה, עד סיום העונה התחתית רותחת, הקרב על המקום בפלי אוף.